הצגתי אותך בתור זה שרץ לראשות הממשלה. וטכנית זה נכון, כל ראש מפלגה שנמצא במשחק, אבל אתה לא תופתע אם אני אגיד לך שזה לא יקרה הפעם. לא, אני גם אמרתי שזה לא יקרה. אמרתי שאני לא באמת רץ לראשות הממשלה, אני מבין שכולם רצים לראשות הממשלה. שלי רץ, ציפי רץ, מופז רץ, ביבי רץ, רק אני לא רץ. רק אתה לא רץ. יהיו המון ראשי ממשלות ואני. כמו מפלגת העבודה, כולם ראשי המפלגה. אבל השאלה השנייה היא, אם אתה לא תהיה ראש ממשלה, אני מניח שאתה לא נכנס לפוליטיקה כדי להיות אופוזיציה. אתה כן רוצה להיות בקואליציה הבאה ולהשפיע על כל מה שעכשיו הצגת. תראה, אני יודע מה אני רוצה, שזה הישג פוליטי, הבנתי. לא חשבתי שזה הישג פוליטי. ואני לא אשב בממשלה שלא תיתן לי את זה, ואני כן אשב בממשלה שכן תיתן לי את זה. יש חמישה דברים, היות בעיניי חמשת הדוגמאות המובהקות לאיך הפוליטיקה הישנה הרסה את חיינו, וחמשת הדברים שאני רוצה לשנות הם, קודם כל השוויון בנטל, כי זה חסר היגיון. דבר לא יכול להיות שלחצי מהאנשים, איזה חצי? חלק מהאנשים שנמצאים פה יהיה זכויות וחובות מסוימות, ולאחרים יהיו זכויות אחרות וחובות אחרות. אז השוויון בנטל. זה החינוך. לא יכול להיות שלמגזר מסוים יהיה כיתות של 17 ילדים, ובמגזר אחר כיתות של 40 ילדים. זה הדיור, מה שהסברתי פה. אנחנו צריכים לזרוק לפח את הקריטריון של ותק בנישואים, להחזיר את מיצוי כושר הסתכרות, לעשות פרויקט של דיור להשכרה של 150 אלף דירות. אני לא אעלה לאתכם בפרטים עכשיו. אז זה הרביעי. וזה הורדת יוקר, השלישי, הורדת יוקר המחיה, שגם היא מושפעת מהחיים הפוליטיים. החשמל עלה ב-20%. למה? כי מפלגת העבודה לא תתעסק לעולם עם הוועד של עובדי חברת חשמל, כי זה המפלגה של ההסתדרות. והליכוד לעולם לא יתעסק עם תאגידי הגז, כי זה התורמים הגדולים שלהם. אז ככה זה עובד. והדבר האחרון זה גודל הממשלה. לא יכול להיות שנמשיך עם ממשלות של 35 שרים, מספיק 18 שרים, כדי שכספי המיסים שלנו יעבדו בשבילנו. ואת כל מה שאתה הצגת עכשיו, אפשר להתייחס אליהם כאל קווים אדומים שלך? אלה ההתחייבויות שלנו לבוחר. בשביל זה אני הלכתי לפוליטיקה, לא מבקש תיקים. תחשוב כמה זה יהיה משעשע, אתה מכיר את החיים הפוליטיים. מישהו שנכנס לחדר של מסע ומתן קואליציוני ואומר, שלום, לא באתי לדבר על התיקים. באתי לדבר על מה אני רוצה בשביל הציבור. אני רוצה בקווי היסוד את אלה ואלה הדברים. עכשיו, מי כמוך כבר למד בכמה זה עוד מעט שנה שאתה בתוך הפוליטיקה, שהכל זה עניין של פשרות, ודיברנו על זה דווקא השבוע בקונטקסט אחר, אבל שמע, בסוף, אם יהיו לך כמה? 11 מנדטים? אם אתה רוצה להעליב, בסדר. הבטחת 22, הסקרים מעליבים אותך יותר ממני. למה היה 12 אתמול? בוואלה, אני יודע שאתה מוויינט, ואסור להגיד וואלה לידך. לא מתייחס את זה, מה? לא, אבל ברצינות, בוא נהיה ריאל פוליטי. בסדר, נגיד, יהיו 12 מנדטים. 12 מנדטים זה לא מספיק כדי להשיג את כל מה שעכשיו הצגת. פשוט לא מספיק. תראה, קודם כל, בסדר, לא נשיג בסיבוב הזה, נשיג בסיבוב הבא, אני פה לכל החיים. דבר שני, תראה איך שס, עם 11 מנדטים, מסובבת את כל מדינת ישראל סביב האצבע הקטנה שלה כל כך הרבה שנים. תראה איך יהדות התורה עם כמה, עם חמישה או שישה, כמה יש להם? חמישה מנדטים. יושב גפני באיזה כנס בשבוע שעבר, מסתכל למצלמה ואומר, הגיע לשולחני הקיצוץ בתקציבי הישיבות וזרקתי אותו לפח. שזה מקרה נדיר שבו נבחר ציבור מספר בגאווה שהוא מעל בתפקידו. במדינות אחרות היה מוגש כתב אישום על מעילה. אין דין בחשבון במפלגות האלה כך שהוא לא ממש אוקיי, תפקידו. אוקיי, אז אם הם יכולים עם חמישה מנדטים, לנהל ככה תקציב במדינה, אם אלה יכולים עם 11 מנדטים לבנות בחריש במיליארד שקל דירות רק לציבור שלהם, אז עם 12 מנדטים אפשר לעשות אפילו יותר. אתה לא אוהב להיות מתויג, פעם אמרת אני לא שמאלני, אני לא חלק מהם וכדומה, התייחסת לקבוצה הזאת, אבל בשבילך אני כן יכול לייחס אותך או להדביק לך את גוש המרכז, מה שזה לא יהיה. לא, זה לא הדבקה, אני מפלגת מרכז. מרכז, מרכז שמאל וכדומה. מרכז ומרכז שמאל זה לא אותו דבר, אטילה. אוקיי, שלי יחימוביץ' שותפה שלך, נכון? יכולה להיות. תראה, גם הליכוד. גם הליכוד. מבחינה זאת, שלי יחימוביץ', בעיניי מפלגת העבודה במתכונתה הנוכחית, זה עמדת פנים לטעון שזה מפלגת מרכז, מפני שאני קראתי את התוכנית הכלכלית חברתית שלהם. זו לא תוכנית של מרכז, זו תוכנית סוציאליסטית מובהקת של השמאל האירופי הקלאסי, אני לא יודע למה לקרוא לזה סוציאל דמוקרטיה. ולא תוכל לשתף איתם פעולה בגלל התוכנית הזאת? אתה חייב, בוודאי שאני אשתף פעולה. אני לא, נגיד פעולה נגיד שלי יחימוביץ' שבאים מהטלפון ואומרת, תשמע יאיר, בוא ניפגש, התאריך הוא 23 בינואר,
בוא אתה ואני נתאם את הצעדים שלנו מול נתניהו, כדי שהכוח המשותף של יש עתיד פלוס מפלגת העבודה, ישיג את, לא יודע, שלושה דברים מתוך החמישה שהצגת. זה, א', זה ודאי שבסדר שצריך לעשות, זה יכול להיות איתה, יכול להיות עם הממשלה, יכול להיות עם נתניהו, יכול להיות עם, כל מי שמאפשר לי להשיג למעמד הביניים הישראלית מה שהוא צריך, הוא שותף טבעי. התוכנית של יחימוביץ', הבעיה הייתה שזו תוכנית שפונה נגד מעמד הביניים הישראלי, מפני שהדבר היחיד שיכול לאפשר את זה שהתוכנית הזאת, או כולה לא יכול להתממש, אבל חלק ממנה התממש, זה העלאת מיסים על מעמד הביניים, ואני נגד העלאת מיסים על המעמד הביניים. תראה, יש לנו היום שתי אפשרויות רעות, אם אתה מעמד הביניים הישראלי, או העלאת המיסים שנתניהו בגלוי מתכנן לאחרי הבחירות, או העלאת המיסים הרבה יותר גדולה שיחימוביץ' מתכננת לאחרי הבחירות. ולך יש תוכנית להוריד את המיסים? כן, מה שאתה צריך לעשות זה לפנות נגד המשחק הפוליטי, לא יודע אם להוריד מיסים, אבל קודם כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות כל מה שאפשר ליצור מנועי צמיחה, מה שהם לא עושים מסיבות פוליטיות. למשל, אחד הסיבות שהמשק הישראלי תקוע, זה שיש השתתפות נמוכה בשוק העבודה הישראלי. בשוויץ, שהיא מדינה בערך בגודל של ישראל, 7.5 מיליון בני אדם, 83% מהאנשים שהם בגיל העבודה עובדים. בישראל 66.2% רק עובדים. למה? כי יש שתי קבוצות גדולות שלא עובדות. אבל אתה יודע, זה הגבר החרדי והאישה הערבייה. ועם הגבר החרדי אף אחד לא מעז להתעסק. אליבא דנתניהו זה 100%, ה-66% האלה, כי הוא לא סופר ערבים וחרדים. 100%, אבל הם כן, הם חיים... מצבנו מצוין בלעדינו. בעיניי הם חיים בארץ הזאת והם אזרחים. אגב, יש להם גם זכויות שהם לא מקבלים. אנחנו צריכים לעשות, אם יש מנוע צמיחה אמיתי למשק הישראלי, זה שהגבר החרדי ילך לעבודה. אני הייתי פה במכללה כשדיברתי עם תלמידים חרדים, חשבתי שזה אחד הדברים שמילאו אותי בהכי הרבה אופטימיות לגבי עתיד החברה הישראלית. אני חושב שזה גם חובתו של הציבור החילוני להכניס אותם לעסקים, לעזור להם להתקבל לחברות. אז אוקיי, אבל זה להם, ייקח אז זמן. אז זה מנוע צמיחה יאיר, אחד. זה ייקח זמן, אבל זה לא יקרה תוך שנה. קיצוץ ממשלה אתה יכול מהבוקר, מהיום למחר? ממשלה כן. במקום 35 שרים, 18 שרים, זה אתה יכול מהיום למחר? אבל זה גם, זה פינץ. זה פינץ? בכסף זה פינץ. תחשוב, אתה יודע, תחשוב שאתה רוצה להקים תחנת אוטובוס בבאר שבע. אתה יודע כמה משרדים ממשלתיים תמיד יהיו מעורבים? המון. יהיה משרד האוצר יתקצב, משרד לפיתוח הנגב והגליל, שזה משרד מאוד הכרחי, יהיה אחראי על זה באופן פורמלי, המשרד להגנת הסביבה לא שזה כסף, חשוב, המשרד הפנים בגלל מינהל מקרקעי ישראל. לא, תברך. אני מסביר לך כמה כסף חוסך, כמה כסף חוסך, כי צמצום הממשלה לא הוצאות ישירות. והדבר השלישי, שאלת אותי איך מייצרים צמיחה, זה אנחנו צריכים תוכנית לאומית לסיוע לעסקים קטנים. לא, אני שואל אותך משהו אחר. אתה תתקל, כמו כל אחד מן הפוליטיקאים שיהיו בממשלה, במציאות כלכלית מאוד מורכבת, שאומרת, יש לקצץ איקס מיליארדים. זו המציאות, הייצוא יורד, אירופה על הקרשים, האמריקנים מתאוששים לאיתם וכדומה, לא צריך להגיד לכם את זה. מה אתה עושה? מה, אתה לא תרים יד בממשלה בעד הקיצוץ? בוודאי שתרים את היד בעד הקיצוץ. תראה, אני רוצה לדעת קודם כל, מה שאני, אני חוזר על זה, מה שאנחנו צריכים קודם, זה להרים את הצמיחה. בשביל להרים את הצמיחה, אני אומר שוב, לא, אני רק אגמור את המשפט, אתה צריך לעזור לעסקים קטנים. תראה, יש אנשים לא יודעים, 55% מהעובדים במדינת ישראל הם בעסקים קטנים. כשאתה עוזר לעסקים קטנים, אתה מקפיץ את המשק. כל הבחירות באמריקה, עקבת הרי אחרי הבחירות באמריקה. כן. הדיון המתמיד היה על נושא העסקים הקטנים, שבארץ אף אחד לא מתייחס אליהם, כי מפלגת העבודה היא מפלגה של הוועדים הגדולים, והליכוד של התאגידים הגדולים, אז איש שלא מתייחס לעסקים הקטנים. אבל כל זה לוקח זמן, יאיר. ובאפריל, או מתי שלא תוקם הממשלה, אתה תהיה שר בממשלה הזאת, אני... כן, ואנחנו נצטרך... תרשמו את מה שאני אומר, ואתה תצטרך להצביע. ויגידו לך, אדוני, 15%, 15 מיליארד, פלט. אתה תצביע נגד? חודש בממשלה? אני אגיד לך משהו. קודם כל, השאלה היא מאיפה. אם זה שוב יהיה תקציב שאומר, מקצצים למעמד הביניים הישראלי, לא נוגעים בכסף שהולך לכסף יהודי לחרדי, ולא נוגעים בכסף יהודי להתנחלויות שאינם נמצאות בגושי היישובים, ואנחנו יודעים שלא יהיה בתחום מדינת ישראל, אז אני לא ארים יד בעד זה. לא יכול להיות שהקיצוץ הזה, אני לא, אני אומר, אם צריך קיצוץ, צריך קיצוץ, אז שהקיצוץ צריך להיות הוגן. לא יכול להיות ששוב מעמד הביניים הישראלי הוא יהיה היחיד שעומד בקיצוץ הזה. תן לי להקשות עליך בעוד שאלה אחת בסוגיה הזאת ונמשיך הלאה. ואז אתה תגלה שיש לך שני שרים. אתה ואולי שי פירון, שניכם בממשלה, ומסביבכם עוד, נניח, 14 שרים, קיצצת 16 שרים, וכולם מצביעים בעד. ואז שוב יגידו, הוא יתנגד. בכנסת תהיה חייב להצביע בעד, כי אתה חלק מן הממשלה.
וכל ההבטחות האלה הלכו והתמסמסו. זאת אומרת, אתה כבר הכנסת אותי לממשלה. לא, אני מחליט אותך למשחק הפוליטי. נגמרו הבחירות, החלטת כמה מנדטים יהיו לי. גרוסו מודו. סגרת את הקואליציה שלי, הכנסת אותי לממשלה, ועכשיו אתה מוציא אותי ממנה. לזכותי יאמר שאני עושה את זה, בבקשה. עכשיו, כבר פיתרת אותי מן הממשלה. תקשיב, אני, היתרון שיש לי ולאנשים שנמצאים ביש עתיד על פני המערכת הפוליטית, זה שאותנו אי אפשר לקנות בכיסא, לכולנו היו כיסאות הרבה יותר נוחים. אתה מכיר היטב את הכיסא שהיה לי קודם, אי אפשר לקנות אותנו במשכורות לכולנו, כמעט לכולנו, היו משכורות גבוהות יותר וויתרנו עליהם בשביל לבוא לעשות את הדבר הזה. אם לא ייתנו לנו את מה שאנחנו מבקשים בשביל מעמד הביניים הישראלי, אז לא נהיה בממשלה. אוקיי, הנה זו הצעה די משמעות. זה פשוט. יש לי עוד 5 דקות. לפני שאנחנו עוברים עליכם. אתם מוכנים? גם נראה שאתה נהנה. אתה תשמע, קשה לומר שאני לא נהנה איתך. שיחות אינטליגנטיות יש לנו. החמאתי לעצמי. תגיד, הנושא המדיני, אתה יודע, אנשים נוהגים ככה לברוח מהנושא הזה, וזה לא אופנתי, זה פשוט לא בונטון. והצהרת בנאום מדיני שנסעת במכללת אריאל, אם אני טועה, אמרת, רבותיי, אני לא אהיה בממשלה שתהיה תקועה עוד פעם בסוגיה הזאת. אבל הסוגיה הזאת היא לא תלויה רק בנו. ובואו נסתכל טיפה החוצה, נגיד, גם הם אשמים. גם הפלסטינים לא בדיוק גדושים. בעיקר הם אשמים. אוקיי, אז בעיקר הם אשמים. בעיקר הם אשמים. אז איך תכריח את ראש הממשלה להיות בממשלה ולנהל מסע ומתן כשהפרטנר לא מופיע לטנגו? תראה, זה שני דברים שונים. זה שבעיקר הם אשמים, תשמע, אם אחרי ההתנתקות הפלסטינים לא בנו בתי חולים ובתי ספר על חורבות גוש קטיף, אלא התחילו לראות קסמים, אז כולנו יודעים שאי אפשר לסמוך עליהם. ועל זה אמר עוד בזמנו יצחק רבין שחבל שאין לנו סכסוך עם הנורווגים. כי עם הנורווגים כבר היינו סוגרים עניין. יש לנו סכסוך עם הפלסטינים שהם לא איזה שוס גדול. אבל איתם הסכסוך. אין דרך אחרת. עכשיו, הסכסוך איתם בנוי, יש בתוכו הנתון היסודי שממנו אליו אסור להתכחש. בין הים לגבול המזרחי של מדינת ישראל חיים 3.3 מיליון פלסטינים. אם אנחנו לא נחזור לשולחן המסע ומתי, אנחנו מסכנים את הרוב היהודי בארץ ישראל. אבא שלי לא בא הנה מהגטו, בשביל לחיות במדינה דו-לאומית. הוא בא בשביל לחיות בארץ של היהודים, ואנחנו צריכים להיכנס למסע ומתן על בסיס העיקרון של שתי מדינות לשני עמים, שאותו נתניהו אמר בעצמו. ובשביל העיקרון הזה אתה מוכן ללכת ולעקור יישובים יהודים, התנחלויות? ברגע שאתה אומר שתי מדינות לשני עמים על בסיס גושי היישובים, כן, לא תהיה ברירה אלא להוריד יישובים. ודאי, זה קשור, כרוך בזה. עכשיו בינתיים... אין מפה שבה... אגב, כל ממשלה בישראל אמרה את זה. השרון קרא לזה ויתורים כואבים, ידענו על מה הוא מדבר, ואולמרט קרא לזה התכנסות, ידענו על מה הוא מדבר, ונתניהו אמר פעמיים, גם בנאום בר אילן, וגם ביום המאה לממשלתו, שזה החמישי ביולי 2009, אמר שתי מדינות לשני עמים, שזה לעקור יישובים. עכשיו, בינתיים המסע ומתן... שזה שובר לב אגב. המסע ומתן, נכון. המסע ומתן הזה לא קיים, ויש שם אנשים, ושלי יחימוביץ' שידידתך, אמרה השבוע, שוב, במקרה אצלנו, בוויינט, שצריך להמשיך לממן את ההתנחלויות האלה. כאילו כלום. כאילו המקום הזה הולך להישאר שם לעולם היד. כל המקומות האלה. תראה... זה מקובל עליך? אנשים האלה ראויים לאותו תקצוב? לאותו תקצוב כן, לתקצוב עודף לא. אין שום היגיון בזה שמדינת ישראל מסבסדת מאחזים שנמצאים מחוץ לכל מפה עתידית. אני לא מדבר על גושי היישובים. אם במעלה אדומים או באריאל נולד תינוק, אז צריך לבנות לו פעוטון. אבל אין שום היגיון בזה שאנחנו ממשיכים לסבסד תקצוב עודף ליישובים בכל מפה עתידית לא יהיו במדינת ישראל. החלוקה אינה הוגנת, ואני אומר שוב, בסופו של דבר, זה לא בגלל שאני נגד מתנחלים, אני אומר, הם ציונים ופטריוטים, כציונים ופטריוטים הם צריכים להיות חלק מהמשחק הישראלי. השאלה אם לא צריך להגביל אותם, נגיד רבותיי, היישוב הזה לא יגדל עוד. היישוב הזה שהוא מבודד, הוא לא קשור לגושים הגדולים, אנחנו לא ניתן לו יותר כסף. יש 100 משפחות, 200 משפחות, אוקיי, יגדלו פה עוד 50 ילדים בתקופה הקרובה, אבל לא יגדלו פה עוד 50 משפחות. תראה, אי אפשר להגיד לאנשים משפחות לא ללדת ילדים. ילדים, אמרתי בסדר, אל תביא עוד משפחות, אל תכנה עוד בתים. בהחלט לא צריך להגדיל את היישובים הנמצאים מרחוק, בוודאי שלא צריך לבנות יישובים חדשים מחוץ לגושי היישובים. זה לא נכון. עכשיו, תראה, זה כבר אפילו לא אמירת שמאל ימין, זה קונצנזוס שכולל את רוב הליכוד, ובכל פעם שבדקו את זה רוב מכריע של תושבי ישראל מאמין בזה, מפני שהישראלים לא רוצים לחיות במדינה דו-לאומית.
לא רוצים לחיות, אבל זאת העובדה שמתגבשת לנגד עינינו. מפני שאנחנו לא יושבים לשולחן המסע ומתן, תראה, טענת אין פרטנר היא טענה מגוחכת. מה זה אין פרטנר? אפשר שוב שמסתובבים ברשות הפלסטינית פרטנרים שיש להם צילום בבית, פוסטרים של בן גוריון ומגילת העצמאות. זה הפרטנר שיש, הוא משתף איתנו פעולה בנושא הביטחוני. תשאל כל קצין בצהל ביהודה ושומרון על שיתוף הפעולה הביטחוני עם הרשות הפלסטינית, תשמע איך הם מדברים עליהם, באיזה כבוד והערכה. אין לך פרטנר אחר, וגם לא יהיה לך פרטנר אחר. אז אני שואל אותך שאלה האחרונה בסוגיה הזאת. האם במקרה הזה, הספציפי, אם בעוד שנה למשל, אתה יושב בממשלה, דחפת, עשיתם, נתניהו השתכנע, לצורך העניין, ואתם הולכים בקו הזה שלי על המסע ומתן, וזה לא מצליח, פשוט לא מצליח. האם אולי צריך לשקול התנתקות חד צדדית מיהודה ושומרון ופינוי עצמאי כדי שהמדינה הדו-לאומית, רק להשלים את השאלה, לא תקרה? תראה, בוודאי שלאור ניסיון ההתנתקות, צעדים חד צדדיים הם רעיון רע. בגלל זה, למרות שאני נגד חלוקת ירושלים, אני חושב שההתנהגות של הממשלה בשבוע האחרון, קודם ב-E1 ואחרי זה ברמות שלמה, היא התנהגות בעייתית. אנחנו הלכנו לאום, הפצרנו מדינה-מדינה, אמרנו להם, תצביעו נגד הבקשה של הפלסטינים למדינה משקיפה, כי צעדים חד-צדדיים זה רעיון רע מאוד. ואז עשינו, אנחנו עושים צעדים חד-צדדיים שהם גם אצבע בעין של האמריקאים, זה רעיון רע מאוד תמיד לעשות את זה, לסכן את היחסים שלנו עם האמריקאים. אז מבחינה זאת, אני לא חושב שצעדים חד-צדדיים הם הדבר הנכון, צריך לשבת לשולחן המסע ומתן, הוא אגב לא ייקשל פעם אחת, הוא ייקשל עשרות פעמים, וצריך להמשיך, הציונות היא תנועה מעשית, שאומרת אם נכשלים מתחילים מההתחלה ועושים שוב ושוב, אין לנו שום ברירה אחרת, הם לא הולכים להיעלם. ועמיתך בימין, אתה יודע מה הם אומרים על זה, משווים את זה לאמירה של איינשטיין, שמהו השיגאון וכדומה. כן, אני גם, אני חושב את אותו דבר הפוך. אני חושב את אותו דבר הפוך. שוב ושוב עושים ניסיון בתקווה שהפלסטינים ייעלמו, הם לא ייעלמו. אוקיי. היום בכנסת, טוב שהזכרת לי, תודה יניב, התנהל ויכוח שבעיניי המביך, בעיניי. אתה יודע, כדמוקרט, כאדם שמוכן לסבול גם את האנשים שלא תמיד מסכימים איתי, ולעיתים גם פרובוקטורים. היה דיון על זה שצריך לפסול את חנין זועבי. אנשי הימין, מפלגות הימין באו ודרשו את הפסילה הזאת. מה דעתך על המהלך הזה? תראה, פסלו את חנין זועבי. לא התעדכנתי על הדבר. פסלו את חנין זועבי, ואני רוצה ללכת עם אמירתו של היועץ המשפטי הממשלה ויינשטיין, שזו טעות. היה דיון על הפסילה גם של זועבי וגם של חבורת מיכאל בן ארי. שהם, אני יודע שאולי זה יישמע לחלק מהאנשים משונה, בעיניי הם דומים כתאומים. כי כל האנשים הקיצוניים נראים לי דומים. לא משנה קיצוניים מאיזה צד הם. זה תכונה קיצוניות. אבל יש משהו שלא מכבד את עוצמתה הפנימית של מדינת ישראל ברעיון שאנחנו על פי חוק ננסה לסתום את הפה לאנשים שאנחנו שונאים את מה שהם אומרים. אני מתעב כל דבר שמייצג את חנין זועבי. אבל אני זוכר גם שחופש הביטוי נועד להגן על כל הדברים שאני מתעב. אחרת אין בו צורך. אף אחד לא זקוק לחופש הביטוי בשביל לשיר את ההמנון. לחופש הביטוי אנחנו צריכים אותו בשביל אנשים כמו מיכאל בן ארי וחנין זועבי. ואני ממש אגיד את זה הרבה פעמים, מיכאל בן ארי וחנין זועבי, עד שאנשים יתרגלו לרעיון שמדובר באותו דבר, רק, אתה יודע, בקוסמטיקה שונה. הם משלימים זה את זה. הם לא, הם תאומים זהים, או הם תאומים לא זהים, אבל הם תאומים, הם רק שונים מאוד פיזית. אבל זה אותם אנשים עם אותה רטוריקה, אותה אנרגיה פנימית, אותם מניעים גזעניים. ואני חושב שהדמוקרטיה הישראלית מספיק חזקה, כדי אפילו להכיל את חופש הביטוי על אנשים שהם בעיניי גזענים, למרות שגזענות היא אחד הדברים שהכי מאיימים על דמוקרטיה. אגב, אתה מדבר על כך שאתה מפלגת מרכז, אתה יכול להבין את השינויים הדי דרמטיים שהחברה הישראלית עוברת ימינה בשנים האחרונות? אני מכיר את התיאוריה, אני לא בטוח שאני מסכים איתה. כל פעם שעושים למשל מחקר על הנכונות הישראלית לנושא שתי המדינות לשני עמים, יש לזה רוב מוחלט. אז איך אתה יכול להגיד שהחברה הישראלית זזה ימינה? אני חושב שהישראלים אומרים לשמאל הישראלי, שאני לא חלק ממנו, אז זה קל לראות את זה מהצד, אומרים לשמאל הישראלי, תקשיבו, אנחנו לא מאמינים לכנות כוונותיהם של הפלסטינים, אנחנו חושבים שאתם לא זהירים מספיק, אנחנו חושבים שטעיתם פעם אחר פעם בזה שתמיד הגעתם למסע ומתן, תוך שאתם מודיעים מראש על מה מוותרים, ככה לא מנהלים מסע ומתן במזרח התיכון, ואני חושב שהציבור הישראלי צודק.
זו אמירה נכונה. הוא נהיה סקפטי יותר בעצם. הוא סקפטי, הוא חשדן, הוא חושב שצריך להיות יותר זהירים, והתפיסה של השמאל איתנו, את תהליך השלום בתור חלק מאיזה תהליך הומניטרי. אבל אתה יודע, ימין זה לא רק התהליך של השלום, אלא גם לפסול את חנין זועבי. כי אם תצא עכשיו, אולי נעשה סקר, סתם, מי בעד פסילתה של חנין זועבי, אני מניח שיש לנו פה, כן, רוב. כמה? נראה לי... אין רוב? מי נגד? יש לנו רוב. יש נמנעים גם, אני מניח. כן. אבל הייתי יותר ידיים שהצביעו בעד. אתם לא דוגמה, כאילו, אתם... אני חושב... סליחה שאני מצביע לכם. אני חושב שאם אתה חלק מהמחנה הלאומי, אתה צריך להיות נגד הפסילה של חנין זועבי, כי זה מעליב בעיניי הרעיון שמישהו טוען שהיא מאיימת על מדינת ישראל. מדינת ישראל חזקה יותר מזה, והלאומיות הישראלית לא נסדקת בגלל איזה גברת שאומרת דברים מעצבנים, או אפילו אחת כזאת שעלתה על המרמרה. אנחנו גדולים מזה, והגאווה הלאומית היא זו שגורמת לי לא לרצות לפסול אותה. אוקיי. טוב, אני יודע שאתה באמצע הקמפיין והלוז של... אגב, איך הלוז שלך? מתי אתה קם? היום ב-5 קמתי. 5 בבוקר, ויש לך עד 12? אני, יש לי צ'אט פייסבוק ב-10, יימשך עד 11, אחרי זה יש לנו מתי צעירים, יימשך עד 11. ככה זה כל יום. כל יום. אתה אוהב את זה? מת על זה. באמת. זה מרתק. זה נורא מעניין. שמע, אני הכרתי אותך גם קודם. זה נורא מעניין. זה לא היה ככה, החיים שלך לא היו כאלה. אבל אתה יודע, יש, אני יודע שאתה עוסק בעיתונות שזה משהו אחר, אבל היות ואני מכיר את זה. אני אומר לך, חיים בעלי משמעות זה דבר מרתק. אתה חייב לנסות את זה. אני מודה לך מאוד, תודה. אני יודע איפה אתה גר. נכון, היית אצלי. אורייט, קצת שאלות שלכם, בבקשה.